מעלה אדומים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, מעלה אדומים, קהל יקר, קודם כל שמחה גדולה להיות פה. שנית, בסיטואציה הזו, כמו שאני כל פעם שמגיע לפה בסיטואציה הזאת, אני אומר, אני שמח לבוא לשיעור תורה, אבל הלוואי שזה היה בדברים משמחים יותר, בבשורות שהן בשורות, שהן שמחות בעצם, לא כמו בשיעור הזה, אבל בעצם השיעור הזה זה שמחה בפני עצמה. כי את כל השיעור הזה אנחנו מקדישים לעילוי נשמת הילדה האהובה והצדיקה, שהיא ילדה ואחות יקרה למשפחת לוטם, הבת של לבנה, עומר אילי. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתה, אמן ואמן. שבעזרת השם תמיד נקדיש את השיעורים האלה, וכל דבר שנעשה בתורה, במצוות, ובמעשים הטובים, נקדיש את זה בעזרת השם לילדה הזאת שבשנות חייה ובסוף שנות חייה ובסוף ימיה עד אחרון הנשימה האחרונה שלה, היא פשוט רצתה שנהיה יותר טובים, נכיר טובה, נחייך, נשמח ונעשה טוב אחד לשני. וזה בעצם השיעור שאותו הכנו היום. לצערי, דיברתי על זה הרבה בשיעורים שלי, אני מרבה לדבר על זה בכלליות או בפרט. אני חושב שזה מצרך מאוד חשוב בדור שלנו, לצרוך אותו, ללמוד אותו, לקיים אותו, לדעת אותו. לא פחות לדעת גם מה ההשלכות של מי שלא נוהג ככה. כי כתוב בכמה וכמה מקורות בתורה הקדושה, שיבוא דור, לא עלינו, לא עלינו, והדור הזה, אנשים פשוט לצערנו, יהיה להם הרבה צער בבית. יהיה להם צרות בבית. הבשורות שישמעו יהיו בשורות רעות בבית, ולפעמים, לא לפעמים, עם ישראל זה לא ככל העמים. עם ישראל זה אם השכן שלי פוגם, אני יכול לשלם. עם ישראל זה ערבות הדדית. עם ישראל שתים באונייה אחת. אם בא משוגע אחד ועושה חור, כולם טובים. אז אי אפשר להגיד שתבואו בגללי, אלא תבואו בגלל מי שעשה חור, אבל אין פה אשמים, כי אנחנו כנישת אחדה. אנחנו עם אחד. אנחנו, בגלל זה אנחנו עם מיוחד. אנחנו עם שיכולים לעמוד ביחד, מתחת להר, לראות את הקולות. כן, שאלו אותי אתמול שאלה, מה זה לראות את הקולות? הסברתי את זה בהרחבה, זה משהו שהוא עמוק יותר. ואנחנו כולנו נגיד נעשה ונשמע. לא נשאל שאלות. לא נעשה ברור. אנחנו כולנו עם אחד. עם אחד ומיוחד. אבל שהעם הזה עובר על הדבר הזה, אומר כבר שלמה המלך עליו, המשיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. שבאים אלה אומרים לי, למה יש רעה הרבה בבתים של ישראל היום? למה היום הבשורות הן כל כך קשות? למה יש כל כך הרבה מחלות, בעיות, מצבים כלכליים לא פשוטים לאנשים? למה עם ישראל סובל? אחד הסיבות העיקריות, למי שמאמין בתורה, יודע. עם ישראל שהוא נוהג בהכרת הטוב, אז הוא נמצא בהכרה. לא בכדי זה נקרא הכרת הטוב. מלשון שהוא בהכרה וטוב לו. אבל שעם ישראל חס ושלום מאבד את הכרת הטוב, הוא מאבד את ההכרה. הוא כבר לא נמצא בטובה. ואז בעצם הוא תחת המשפט הקשה, כפוי טובה. ומי שכפוי טובה לא יכול לראות טובה בביתו. קהל קדוש, אני בטוח שאני אגיד לכם את השם אמן, כולכם תרביצו על הרצפה, תתרקו את הרגליים. אמן ידוע שהוא רשע. אני רוצה להגיד לכם משהו מעלה אדומים. מי שמאמין בתורה הקדושה, שיודע שהתורה הזאת 100% אמת, אין בה כלום פסול. צריך להאמין שאמן היה רשע. אבל כשאתה שואל את השאלה הזאת, למה אמן היה רשע? כשאתה שואל את עצמך, בוינה, מה הוא עשה שהוא נקרא רשע? אומרת הגמרא, תחילתו של הרשע הזה הייתה התחלה אחת פשוטה וקטנה שלא הייתה לו משמעות גדולה אליה, אלא בצדק נהג כמו שנהג, אומר המדרש. הוא היה בטוח שהוא צודק במה שהוא נהג. מאיך הוא נהג? הוא נהג במנהג כזה. כולכם תגידו לי אמן, אתה לא תגיד לי אמן, כולכם תשלמו. זה ההנהגה של רשע. אומרת הגמרא, מה ההנהגה של אדם רשע?
שמטיבים איתו אלפי פעמים, מאות פעמים, עשרות פעמים, ואפילו פעם אחת. אבל כשפעם אחת לאחר מכן לא הטיבו עמו, נוהג כאילו לא הטיבו איתו לעולם. זה מנהג של רשע. חבר נתן לחבר שלו מקום לאכול, מקום לשתות, מקום ללון. האכיל אותו, הזמין אותו, בוא אליי שבת, בוא אהוב שלי, אח שלי, בוא, אין מי שיקרא לך, אני אקרא לך. בוא. אתה, אני רואה שלא מזמינים אותך, אני מזמין אותך. אני רואה שאתה עכשיו, הבנתי שאתה עושה שבת לבד, אין לבד, יש לך אותי, בוא אליי. יום, יומיים, שנה, שנתיים, מה אתה אוהב לשתות? אני אוכל להביא לך מהאלכוהול, אני אקנה לך מה שאתה אומר, אתה בלו לבל? מה אתה אוהב לשתות? איזה יין אתה אוהב? שובח? מנהג אורח מכובד שהקדוש ברוך הוא, מנהג מארח מכובד שהקדוש ברוך הוא, מה זה אברהם אבינו? אברהם אבינו היה מארח בדברים שהוא אפילו לא היה צורך. זאת אומרת, אני לא שותה, אתה תשתה. אני לא אוהב, אתה אוהב, אני אקנה לך. אני מסתפק במעט, אתה רוצה את הדבסט, אני אביא לך. למה? אתה אורח שלי. מארח טוב, מפנק את האורח. לא נותן לו שאריות. נותן לו את הדברים הכי טעימים. את השאריות אני אוכל. זה היה אברהם אבינו. אני מכיר אנשים, אני לא שותה. אני אולי שותה קצת על יין, אני יודע, 50 שקל. אתה מה אתה אוהב? בלו לבל, 800 שקל, שתי בקבוקים, כך. לא יום, לא יומיים. שנה, שנתיים, בוא תשען אצלי, בוא תאכל אצלי, בוא. יום אחד אתה מגלה שאחרי 15, 16, 17, 18, 20 שנה. הבן אדם הזה שהאכלת אותו, ישן אצלך, נתת לו אוכל, שתייה, מחיה ומזון, קנית לו, התענקת איתו, פינקת אותו. הבן אדם הזה הולך מלכלך אותך. הבן אדם הזה הולך מסתכל על אשתך. הבן אדם הזה הולך ולא מכיר לך אפילו טובה. ואז אותו בן אדם, שנפגע כמובן, הוא לא מפגר. משתחרר מאותו אחד כזה. אומר אחד כזה כפוי טובה, לא בביתי, לא בחיי. לא רוצה אותו חלק ממני. אומרת, הגמרא זה זכותך. אתה גם צודק. בלב אתה יודע הכל מת השם, אתה מוכל לו. אבל לתת לו הזדמנות שנייה לקבל עוד תירה במקום אחר, אין מצווה לזה לעשות את זה. מה שכן יש, יש לדעת דבר אחד. הוא איבד אותך. אתה לא צריך אותו. אבל מלבד שהוא איבד אותך ואתה לא צריך אותו, יש הבטחה בתורה שכל מה שהוא יעשה בחיים שלו, לא יראה טובה משום דבר ולא תהיה לו ברכה. כי הוא השיב טובה, הוא השיב רעה על טובה. ומי שמשיב רעה על טובה, לא משנה באיזה ארמון הוא יגור, ולא משנה כמה כסף הוא יאסוף, ולא משנה מה הוא ייקח ויקנה וישיג בחיים, כל מה שיהיה לו, אולי תהיה לו הצלחה, לא תהיה לו ברכה. אולי ייראה לו שהוא השיג דברים טובים, אבל לא יהיה לו טובה. כי לא תמוש אחד כזה, לא תמוש הרעה מביתו. זה דין של התורה. זה שלמה מלך בספר משלי כותב. רבותיי, מי שחושב שלקבל טובה מאנשים זה קל בעינינו, שלא יהיה קל בעינינו. אם אתם רוצים לקבל טובה ממישהו, תדעו לכם, מאותו רגע שאתם קיבלתם טובה, מי שרוצה להיות בן תורה, כן? אני לא מדבר על אלה שבאים לשיעור תורה, מכבדים איזו הזכרה, יורצייד, או באים לסוכת אבלים, לא עלינו, מכבד, בא, שריכם שאתם מכבדים. טוב ללכת אל בית האבל מבית משתה, נכון? אבל אם אתם רוצים להיות באמת יהודים אמיתיים, רוצים להשיג את היהדות, לא עמדו מיד, היום יש לצערי אנשים דורשים דרשות, כן, לך שלום, אני אשתבח שמו, מי שדרש לפניי, עירת שמיים על פניו רואים אותה, בן פורת יוסף. רואים את הערת פנים של הפנים של המתוק הזה, של בן פורת יוסף. רואים איזה, רואים ענווה, רואים, אני לא מכיר אותו, אני לא, גם אין לי רוח הקודש, אבל רואים ענווה, מתיקות, בן פורת יוסף. רואים נשמה טהורה של הקדוש ברוך הוא. רואים, קדושים בישראל לא חסר. ולצערי יש שם אנשים שמתים אנשים, עם כיפה וזקן. ומדמיינים אנשים עם תורה חדשה שאפילו ישו לא כתב אותה בברית החדשה. רבותיי, אין. אם יש משהו ששנו אצל הקדוש ברוך הוא, אל תגידו לי, הקדוש ברוך הוא לא שונא. יש משהו שהשם שונא. זה כפויי טובה, לא יעזור. כפוי טובה, השם שונא אותו. זה הייתה תחילתו של המן. מה המן עשה? המן כולם משתחווים לו, כולם משתחווים. כולם בהשתחוות לו, כולם. אחד לא משתחווה. אתה יודע מה תעניש את האחד הזה? לא יודע, אתה יודע מה? אם אתה קצת בסדר בראש, אתה אומר, כולם השתחוו מהעם שלו, רק זה לא. טוב, הם כולם בסדר השתחוו, אני אוותר למען, כולם אני אוותר לו. טוב, אתה לא מוותר לו? טוב, אתה מעניש אותו?
טוב אתה מתנכל לו, טוב אולי קצת למשפחה שלו, כי הוא המחבל, אז נרוס את הבית למשפחה שלו, אבל את כל העם, מחקת את כל הפעמים הטובות. פעם אחת לא עשו לך. זהו, 1,000 פעם שעשו לך, שכחת, יקפוי טובה. אני מסתכל על אנשים שאני מכיר אותם בחיים שלי. אנשים שאני בעיניים שלי ראיתי, שאח עזר לאח 30 פעמים, 40 פעמים ממה שאני יודע. לא רק שהוא לא אמר לו לא, כל פעם שהוא היה צריך הוא השתחווה לו. מה אתה צריך? הוא לא רק שהוא ביקש ממנו, הוא שאל אותו מה אתה צריך. התחנן אליו, תגיד שאתה צריך, אני רוצה לעזור לך. מה יש לי רוצה לתת לך, חוץ מתשתי ככה הכל. וזה בפעם אחת שהיה צריך אותו. פעם אחת, איך הוא אמר לי? אמר לי רבנו, גם לא הייתי צריך אותו. בסך הכל ביקשתי ממנו משהו בקטנה, שאפילו לא, בקטנה. אני לא... אמר לו, אני לא שם. אבל למה? אח לאח היום. אחר כך שואלים, למה הרע לא יצאת מהבית? למה יש כאלה רעות בבית? למה? רק סיבה אחת, רבותיי, מעלה אדומים. אנחנו כפויי טובה. אנחנו לא יודעים להכיר הכרת הטוב. רבותיי, מי שרוצה להיות יהודי, שיזכור. אם אתה נצרכת לטובה וקיבלת ממישהו טובה אי פעם, לא משנה מה, אתה אמור להיות כל החיים אסיר. אסיר, תודה. אתה יודע מה זה אסיר, תודה? מה עושים לאסירים? זורקים אותם, שמים אותם באיזה כלוב, באיזה חדר? עם מה? עם גדר, עם שער, עם מנעול, שמוצאים אותם, שמים מזיקים? זה אסיר. אתה כל החיים אזוק, אתה כל החיים אסור, אתה כל החיים אסור לך לפגוע בבן אדם הזה. אתה אסיר תודה. לכן משה רבנו לא רצה טובות. משה רבנו אמר, מה אני צריך טובות? אתה תעשה לי טובה, אני אחייב לך כל החיים. מי זה משה רבנו? מה הוא אמר? שונא, מתנות, יחיה. אומר, אני רוצה לחיות. אני רוצה לעשות מה שאני עוד מבין לנכון. אם מחר אני אקבל לך טובה, אני כבר לא יכול לעשות מה שאני רוצה, אני כבר לא יהיה לי חיים. אני כל פעם צריך לשקלל, הוא עשה לי טוב, איך אני אחזיר לו? הוא עשה לי ככה, איך אני... הוא אמר ככה, אני כל הזמן אומר, איך אני אעשה את זה? הוא עשה לי טוב. אני אסיר תודה, אני לא יכול לענות לו. אני לא יכול להגיב לו, למה? אני אקרא כפוי טובה. כפוי טובה, השם לא אוהב. כולם יבור בקהל ישראל. אמון ומואב, לא. הפרשה של השבוע. פרשת בלק. האמון ומואב מה גייסו להם? אומר הקדוש ברוך הוא, עמוני ומואבי לא יבוא בקהל השם. מואבית כן, אתם כפויי טובה, לא. לא, אני רוצה להיות הבן שלך, אתה לא רוצה להיות הכפוי טובה, אתה לא יכול להיות הבן שלי. אתה לא יכול להיות הבן שלי. לא, אבא, אני מוכן להיות חסיד. אומר, חסיד? חסיד דבר ראשון, חסיד אצלי. תראו מסילת ישרים, אני אקרא לכם תכף, מסילת ישרים. רמח"ל הקדוש כותב, להגיע לדרגה של יהודי זה קודם כל להיות עם הכרת הטוב, להגיע לדרגה של חסיד זה לא להיות כפוי טובה בחיים. זה משה רבנו רצה להגיע לדרגה של קדושה, להיות איש האלוקים. איך אתה יכול להיות איש האלוקים? משה רבנו פחד לקבל מתנות. עד כדי מה? שונא. מה זה שונא? יש אחד יגיד לך, אני לא אוהב לקבל, אני מתבייש לקבל, קשה לקבל, אין לי בעיה, אני צריך לקבל. לא רוצה לקבל, לא יכול לסבול את הדבר הזה לקבל. משה רבנו לא אומר, אני לא, משה רבנו אומר, אני שונא. שונא מתנות, למה אני שונא מתנות? כי אני רוצה לחיות. מי שמקבל מתנות הוא כבר אסיר, הוא כפוף. אני חייב, אני רוצה לחיות. למה זה, לא, רבנו, למה תקוע לי? תקוע לך, כי אתה תקעת למישהו שעשה לך טוב. למה זה לא, למה לא אין הזרימה? אתה סגרת משהו עם מישהו שהזרים לך הרבה בחיים, עשה לך טוב. אין, הוא עשה לך טוב, זה אתה חייב לו, נגמר הסיפור. מה, זה, ככה זה היהדות? כן. לא, לא, לא טוב לך, לך, תראה אצל ישו שם, אין את החובה הזאת, תתנצר. לא, אי אפשר להתנצר, אתה צודק, אתה מוכרח להיות יהודי. ובשביל להיות יהודי, לחיות יהודי, צריך להיות עם הכרת הטוב. הכרת הטוב זה היסוד של העם היהודי.
יסוד היסודות. האדם הראשון, תראו תנא דבי אליהו. האדם הראשון, השם גירש אותו. אתם יודעים מה המדרש כותב על זה? רק בגלל שהיה לו כפיות טובה להשם יתברך. רק על זה הוא גירש אותו. יכול להבין הכל, אומר השם, אבל הבאתי לך הכל. בא אליך שנייה אחת, מגרים אותך לעשות משהו נגדי? הבאתי לך גן עדן, סינר, מלאכים מאכילים אותך, משקים אותך ביין. אתה אוכל, אתה נהנה. גן עדן אתה נמצא בו. איפה הכרת הטוב אליי? אתה בשנייה אחת מכרת אותי? אמרתי לך, מכל העץ תאכל. עץ הדעת, אתה לא תיגע. אמרתי לך, אל תיגע. תראה, תראה, אני הבאתי אותך, אני תראה מה? אתה כפוי טובה? גרש אותך מגן עדן. הגירושים הראשונים בעולם זה אדם הראשון מגורש על ידי הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא גירש את אדם. למה? אתה כפוי טובה אליי. מה, אנחנו לפעמים לא כפויי טובה אנחנו? אחר כך אתה אומר, אני לא מרגיש קרבה עם השם. איך אתה מרגיש קרבה עם השם? אדם הראשון לא גירש אותו. אותך אולי גרש. אני מרגיש שהשם מרוחק ממני. איך הוא יהיה קרוב אליך? תסביר לי. איך אתה כפוי את האמן? למה אתה אומר אמן, רבנו? מה זה, מה אתה אומר רבנו אתה? אמן אחד לא השתחווה, כולם משתחווים. את כולם הוא פירק. לא עשיתי לך 100 פעם טוב, עשיתי לך 100 פעם טוב. פעם אחת לא צלחתי, או לא הצלחתי לעשות לך עוד פעם טוב. לא הצלחתי, אבל עשיתי לך, כן. אז מה, אתה ככה, אתה לא מתבייש? יהיה כפוי טובה. אומרת התורה, וזה היה דרכו של אמן. וכך יש אנשים שכך הם הדרכים שבהם הם נוהגים, כדרכו של אמן. וכשקוראים לאמן רשע, אינם קוראים לאמן רשע בלבד, אלא על עצמם קוראים את שמו. אתה אמן. אתה כפוי טובה, אתה אמן. אבא שלך, מה לא עשה בשבילך? הכל מהכל בכל. פעם אחד אמר לך, הפעם אין לי. הפעם אני לא יכול. איזה אבא זה, לאח שלי הוא עשה, לא הוא נתן יותר, איזה אבא, וואלה עם אבא כזה, וואלה זה אבא זה, אבא זה, כך הוא אוהב אותי, אתה לא מתבייש, איך הגעת ל-90 קילו, אתה בן 24, איך הגעת, איך, מי יכיל אותך, גידל אותך, לא אבא שלך, אז פעם אחת לא היה לו, הוא לא הצליח, אין לו לתת, זהו, אתה כפוי טובה, אתה לא מתבייש. כמה אדם צריך לחנך את עצמו, מעלה אדומים אוהבים שלי. אדם צריך לחנך את עצמו, אוריאל אהוב שלי. לחנך את עצמו, אני רוצה להיות יהודי. אני יהודי ואני רוצה להתנהג כמו יהודי. ולהתנהג כמו יהודי זה אני חייב להכיר טובה למי שעשה איתי גרם טובה. אבל עשה איתי, אני חייב לו. יש אנשים רבנו, קל בעיניהם, האהוב שלי. קל בעיניהם. הכל נהיה מובן מאליו. אני רוצה להגיד לכם משהו בדור שלנו. לעשות היום טוב אחד לשני כבר לא מובן מאליו. ואם מישהו עושה טוב אחד לשני, כמה צריך להעריך את זה ולהכיר טובה על זה. כי היום אנשים לא יודעים לעשות טוב אחד לשני. זה לא התקופה של סבא ואבא שלנו. שאצלהם לעשות טוב אחד לשני היה בעל הנעלן מובן מאליו. היום למצוא מישהו שעושה לך טובה, אפילו שומע את הכאב שלך. 10 דקות שומע אותך בקו את הכאב שלך. אתה חייב לו טובה לכל החיים שלך. אתה עושה טלפון למישהו. אומר לו, שומע, אתה יכול להכניס את הבן שלי לאיזה בית ספר? ואתה מתקשר כי יש לך קשרים, ברוך השם, ואתה מכניס את הבן שלו לבית ספר. הוא כל החיים חייב לך הכרת הטוב. אם לא, הוא יכול לצחוק, הוא יכול להיות כפוי טובה. הוא יכול להיות נבלה שרוחה, אמן הרשע, הוא לא ירגיש את זה. אבל יבוא יום, 10, 20, 30, 40 שנה, תבוא הרעה בביתו. למה? כפוי טובה, אומר השם. אני לא אוהב אותם. אני מרוחק מהם. אם לא ישמור השם, מי ישמור עלינו? אם השם לא ישמור, אם השם לא ישמור, מי ישמור עלינו? אם הקדוש ברוך הוא יום אחד יעלה מאיתנו, אנחנו גמורים. יש בית שהקדוש ברוך הוא בורח ממנו. זה בית שחיים בו כפויי טובה. אין, אומר השם, אני לא שם. אני לא שם. מעלה אדומים, אני תמיד אומר, כל כך השם נתן לנו הכל, הכל טוב. לא חסר לנו כלום, ברוך השם. הכל טוב, ישתבח שמך לעד, הכל טוב.
לפעמים אתה רואה שמגיע לך איזה צרה. דבר ראשון בעולם, תחשוב. אין סתם הצרה נפלה בביתי ועליי. תחשוב, איפה ולמי אני החזרתי רע על טוב? מי הבן אדם שלא הכרתי לו טובה שעשה לי טוב? כי ברגע שעשו לך טוב, אתה בגדר חייו. איך אמר פעם סבא שלי? אני שונא טובות. אמרתי לו, למה? אומר, על טובה אחת כל החיים צריך שלם. שלא יעשו לי טובה. כי אם יעשו לי טובה, אני צריך שלם עליה הרבה, הרבה, הרבה מאוד. היום אני מבין כמה. אני אשאל אתכם שאלה, מעלה אדומים. תענו לי. מה זה מנוול? מה זה מנוול? על מה אומרים מנוול? בן אדם לא טוב צדיקה, זה בכלליות. כשאתה אומר על אדם מסוים לפי התורה, נבל, מנובל, מי זה מנובל? כלב? יש תשובות? זה מנובל? נבל ברשות התורה. זה משהו אחר. מי זה מנובל? כתוב על עם ישראל, עם נבל ולא חכם. נכון, רבנו? מה זה עם נבל? למה גם עם נבל ולא חכם? למה הנבלות באה מיד עם חוסר חוכמה? מעלה אדומים. רבנו, אבל נבל, עם נבל, אתה יודע שלפי התורה, לפי התורה, לקרוא לאדם נבלה, זה כללה הכי גדולה. כן, עם הארץ זו כללה לא פשוטה. נבל זה כללה לא פחות. נבל, להגיד לאדם, אתה נבל, אתה מנובל. מה זה מנובל? כן, מה אתה להגיד צדיק? אז זה הנבלות? לא, זה טמטום, זה משהו אחר. נבל זה לא מטומטם, זה... יש הבדל גם בין מפגר למטומטם. כן, מפגר זה שם את המחשב בתוך הבריכה. מטומטם זה שם את המחשב ליד הבריכה ומישהו בא מרטיב את זה, כן? רשע. מנובל זה רשע? מה המעשה של המנובל שהוא נקרא מנובל? בסדר, זו השאלה. מה המעשה שהוא עשה שקוראים לו מנובל? אוריאל, מה צדיק? מחזיר רעה תחת טובה? כופר בטוב. טוב, רבותיי. למה הבהמה אשמה נבלה? כי מה היא? כי היא מסריחה. למה? בן אדם שמת, לא מסריח? נו. למה הבהמה נקראת נבלה? טוב, צמח שהוא נובל. למה הוא נקרא נובל? את אומרת, העלה נבל בגלל שהוא מת. הוא לא יכול יותר להחיות את עצמו, נכון? לא, רגע, רבותיי, אני רוצה רק לגעת בנקודה. אם אני לוקח את העלה שנבל ואני שם אותו עכשיו בתוך המים ובתוך האדמה, הוא יצמח בחזרה? כן או לא? מה פתאום? אם העלה נבל, מה, הוא יצמח בתוך חזרה בתוך... הוא נבל. ואם הבהמה הפכה לנבלה, סימן שמה? היא יכולה לחזור לחיות? מותר לאכול אותה? לכלב תשליחון, אמת? כן? זה חלק מהקראת הטוב גם, כן? הכלבים שמרו וזה, מה שהם אמר, שמרתם שם, יצא, זרוק להם טוב, זה משהו אחר לגמרי, לא, לא נושא שלנו. עם נבל ולא חכם. מה הכוונה אומר השם?
אומר מי שיכול להחזיר תורה על טובה הוא נבל. מה זה נבל? הוא כמו בהמה שמתה, נגמר הסיפור. כמו עלה שנבל, נגמר הסיפור. לכן מי שמחזיר רעה תחת טובה, לא רק שהוא נבלה, הוא גם לא חכם. כי להיות חכם זה להיזהר בהכרת הטוב. ואם אתה מחזיר רעה תחת טובה, אתה הרגת את עצמך בידיך. במעשיך שחטת את עצמך. במעשים שלך אתה נבלת. ואם אתה במעשים שלך נבלת, אתה טיפש, אתה לא חכם. לכן כתוב, עם נבל ולא חכם. אתה רוצה להיות עם חכם? דבר ראשון, כדי להיות חכם, תמיד תכיר טובה. תמיד תהיה מכרת הטוב. עשו לך טוב, תחזיר טוב. אתה לא יכול להחזיר טוב, אין מצוות החזרת הטוב. לא כתוב בתורה, החזרת הטוב. כתוב, הכרת הטוב. לא תמיד אפשר להחזיר. אבל להגיד אותה תמיד אפשר. לא לצאת כנגד, או לעשות רע למי שעשה טוב, תמיד אפשר. לכן, כפוי טובה הוא נבל, שנפל ממדרגת היותו מה שהיה לפני. לפני היא הייתה בהמה, עכשיו היא נבלה. הפרח היה מלבלב, היה לו צבע, עכשיו הוא נפל במדרגה שלו, הוא נהיה עלה שנבל. אדם שהוא כפוי טובה, הוא נפל ממדרגה של להיות בן אדם. כבר לא בגדר בן אדם. היי. הרב אורי לופיאנסקי? עכשיו, מי זה? יד שרה. היי, אתם לא תאמינו, יום אחד הוא הגיע לרב אלישיב. הרב אלישיב היה בשנים שלו המאוחרות, היה הולך עם העזרה של כלים של יד שרה. אז אמרו לרב לופיאנסקי, לרב אורי, אמרו לו, תקשיב, אתה יודע שהרב אלישיב לא יגיע. הוא כל היום בתוירה, לומד, מלמד. הוא גם מבוגר, הוא לא יבוא לאירוע. הוא אומר, אני יודע, אבל ככה חינכו אותי בבית, שמתוך הכבוד צריך להזמין את כל גדולי הדור. גם אותו אני מזמין. הוא נכנס לרב אלישיב, הרב, אני עושה אירוע במשפחה. הרב יברך, אמר לו, מי שברך, שיהיה לך ברכה והצלחה. אמר לו, הרב, אני יודע שהרב לא יכול להגיע, אבל הרב, אני יודע, אני גם לא אפגע, חס שלום הרב, גדול עולם, שר התורה, הרב, הזמנה, אם, ואני יודע ש... אם הרב יוכל. שאל את העוזרים שלו, מי זה הצדיק הזה? אמרו לו, רבנו, זה הרב אורי לופיאנסקי. לא... זה קשור ל... אומר, כן, של יד שרה. מתי האירוע? אמרו לו, בעוד שבועיים, רבנו. מזל טוב. שם לעצמו בצד ההזמנה. שבועיים עברו, ובצהריים, בסוף הלימוד, אומר לעוזר שלו, סוגר את הספר, אומר לו, נוסעים? אמר לו, לאן נוסעים? אומר לו, הרב אורי עושה היום אירוע. אומר לו, רבנו לא היה שנים באירוע, איזה אירוע. אומר לו, וקל בעיניך הכרת הטוב. אומר לו, מחילה הרב, אם יש משהו עוזר לישיבה, תומך, אני לא... תומך? אני אומך בזכותו. אני אגד את הדבר הזה, זהו. אמר לו, בוא ניכנס, נשמח אותו. הרב אורי לא ימין, הרב אלישיב נכנס לאירוע. אמר לו, רבנו, מה זכיתי? אמר לו, יש אנשים שהולכים בזכותך. יש אנשים שחיים בזכותך. אני הולך בזכותך. אז אני לא אלך אליך? אני לא אלך אליך? אמר לו, מה, קל בעיניך הכרת הטוב? בן אדם קנה לך אוטו. אתה חייב לו כל שנייה, אתה חייב לו. בן אדם לא יודע מה עשה למענך. קנה לך לאכול שהיית רעב. אלף פעם אחרי זה תגיד לו, אני רעב, מת. תגיד לך, אין. אתה תגיד לו, תודה רבה על אתמול. מחרתיים, אין. תודה רבה על שלשום. זה יהודי. זה הכרת הטוב. מי שלא כזה,
לא יכול להיות יהודי. לא, לא, אל תגיד ככה, רבנו, הוא יהודי. הוא לא יכול להיות יהודי. אמון ומואב לא יבוא בקהל השם. אני לא רוצה אותם. למה? אלה כפויי טובה. אני לא רוצה אותם. כמה אנשים פה קמים בבוקר עם כאבי גב, פתאום נתפס להם מתוך שינה. אומר השם, מתי אתה אמרת, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם? ברוך אתה השם, אבא, ברוך אתה, אבא, אתה ברוך, אבא, אתה ברוך על דבר אחד שאתה, אתה כל בוקר, אני, אתה, לא אני, זוקף כפופים. אני כפוף, אני כולי מקופל, אני, ופתאום אני עומד ככה, אתה אמרת פעם תודה. או ככה אמר הבוקר, רומים. שלא עשה אני גוי. ברכות השחר, אתה קמת בבוקר, פוקח עברים, מלביש עירומים, זוקף כבובים. רוקה הארץ, אומר רוקה, מישהו הבטיח שאתה תקום בבוקר? איפה להגיד תודה להשם? איפה הכרת הטוב? לא, אין לי, לא, אין לי, כל היום אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, למה אין לי, למה? וואלה, דדה, מה אין לך? מה אין לך? אין לך שכל. הרב, נמאס לי. אני לא יכולה יותר, אני לא מסוגלת. די, אני צריכה פסק זמן, אני צריכה שוקולד. של פסק זמן, די, זה משוגעת. כמה, כמה הכרת הטוב, אומרת התורה, כמה הכרת הטוב. אני אמרתי את זה בכמה שיעורים שלי, רבנו. יש אנשים באים מתלוננים, הבן שלי כבר בן 9, עדיין עושה פיפי במיטה. באמא שלך? כן, הוא עדיין עושה. המזרע נהיה כבר בצבע צהבת, צהוב. אני כל הזמן, כל חודש, מביאה מנקה, שינקה. או אני לא יכולה כבר יותר, די, אני אומרת לו, די, הריח הזה, הכביסות, הגב שלי נשבר. הוא ילד בריא? זהו, זה כל הקטע שהוא בריא, כן. את לא בריאה. למה? למה אני מכיר מישהו שקבר עכשיו ילד? מה זה קשור? הילד שלו, לא עלינו, לא עלינו. שתי הקליות לא עבדו לילד הזה. אוקיי, ומה זה קשור? אמרתי, מי שלא עובדים לו הקליות צריך דיאליזה. הוא היה, מה זה רוצה שהבן שלו יעשה פיפי במיטה? אם הוא יעשה פיפי במיטה, היה אל שלו חי. אז הבן שלך עושה פיפי במיטה. אבל הוא חי, הוא היה מתחלף איתך. את יודעת מה זה ילד שלא עושה את הצרכים שלו וצריך לעשות דיאליזה? את יודעת מה זה? תמיד רואה את הרע, את לא רואה את הטוב. כי אין לך את הראייה הנכונה, אין לך הכרה את הטוב. את איבדת את הכרה לגמרי, את משוגעת. צריך לראות את הטוב, רבותיי. החיים הם מתנה. וכדי להשאיר אותה מתנה, שהיא תישאר לנו כמתנה, צריך להכיר טובה לכל מי שנתן לנו אי פעם מתנה. עשה לנו טובה. אל תהיה כפוי טובה. אף פעם. אם יש דבר שאני מבקש לכם היום פה מעלה דומים היקרים שלי, בבקשה ממכם, תהיו עם הכרת הטוב. תהיו עם הכרת הטוב. חבר לקח אותך טרמפ פעם אחת, אל תשכח לו את זה אף פעם. אתה רוצה להגיע למצב שאתה לא חייב לו? תזמין מונית. תלך ברגל. הזדקקת לטוב וקיבלת, אתה חייב טוב כל החיים. למי שקיבלת ממנו. תזכרו את זה.
כל שבוע הבא אשתו מביאה לו חיים וטונה ו... 18 סוגי סלטים ובשרים והכל. פסקנה בכתה לי יום אחד, אומרת לי, הפך לה את הבית. הפך לה את הבית. היא מסכנה מבועלת, חיכתה מהבית כנסת שיחזור, הוא חוזר מהבית כנסת, אומרת לו, פלוני, אנחנו יכולים רגע לדבר שנייה, חיים שלי, אני אוהבת אותך, כפר עליך, מה אומר לה, מה? אני מחסירה ממך משהו, לא, אני, מה, מי אמר, מה? זה שיש לך תמיד הכל, נכון, חיים שלי, כן, נו, מה צריך להגיד עכשיו? מה צריך להכנה, רמה לבולה? לא, תקשיב, חיים, כפרה עליך, אני יודעת שאתה אוהב את הדג שלך, אני יודעת שאתה לא, אני יודעת שכבר 13 שנה אני נשואה איתך, אני יודעת שאתה אוהב להתחיל עם הדג שלך, המתוק, אני יודעת, חיים שלי, אל תגידי לי שאין דג. יש דג רק לצערי, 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 לצערי. הדג התקלקל, הכנתי. רק הוא התקלקל, למה הוא התקלקל? כי שכחתי לשים אותו במקרר ו... אין דג? לא, מה אין דג? לא רוצה לאכול. אמרו, אבל למה אתה עושה את זה? הכנת אותי? מה לא הכנת אותי? דעת שאני לא יכול בלי הדג שלי? הפך לה את השולחן, לא אוכל פה, הילדים בוכים. אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? אם היא לא הייתה מכינה, היא צריך להגיד לה תודה רבה. היא הכינה והתקלקלת, אתה עוד מתלונן, היא כפוי טובה. 13 שנה יש לך הכל על השולחן, הכל על השולחן. כל דבר עושה ברוגז, כל דבר עושה פרצוף. אבל היא כל יום שולחת לך אוכל איתך לעבודה. אז פעם אחת היא הייתה קצת חולה ולא הכינה לך אוכל. מהיר אותה ב-5:45. איפה האוכל שלי? את צריכה לקום, איזה אישה את. אבל היא 13 שנה עשתה לך. היא כל הזמן עושה לך, זה קצת עייפה, היא לא מרגישה טוב. מה קרה? אני אראה לך מה זה. מי אתה, יא דיקטטור? יא חולה בראש בדוק. יא כפוי טובה עמוק. אתה לא בן אדם, אתה. בסוף הם התגרשו. אי אפשר לחיות עם כפוי טובה. היום כבר 3.5 שנים, עוד לפני הקורונה התגרשו. 3.5 שנים הוא הלך, טייל, ראה, יצא, בדק, היה עם, היה בלי, היה, הלך, חזר. היום הוא בגלל השיעורים שלי אומר לי, רבנו, מוכן לשלם לך כל סכום. כל סכום, רבנו. כל סכום. תגיד לה שתחזור אליי. אומר לו, צדיק, היא אסורה עליך. לא מעניין אותי מוכן לחיות באיסור. אני לא דתי, אני מאמין, אבל אני מוכן. אני לא, חיים שלי, לא, היא אסורה עליך, היא התחתנה כבר. גם אם היא תתגרש למענך, היא לא יכולה לחיות לך. נגמר הסיפור. לא, אני אתאבד, תתאבד. מה, אתה היית צריך להתאבד לפני שצגת עליה. אתה היית צריך להתאבד לפני שגמרת אותה 13 שנה. לא השתנית, נהיית יותר גרוע מיום ליום. כמה אפשר לסבול אחד כמוך? שאם דבר אחד אין מתוך 300 דברים אתה צורח? אי אפשר. אי אפשר. אתה ישבת איתי, מה אמרת לי? מה היא עשתה למעני? מה היא נתנה לי? אני אומלל ממנה. אני אבפדנט אני. איך אמרת שאתה? איך אמרתי לו? איך אמרת לי שאתה? פרפקציוניסט. מילים של קופת חולים. אני פרפקציוניסטי, אני פדנטי. אמרתי לך, אתה משוגע, אתה לא פדנט. קורה שפעם באי אפשר לעשות. קורה שלא הכל מסתדר תמיד. לא הכל לפי תוכנית כבקשתך, צדיק שלי. התחננתי אליך, יש לך אישה טובה, אני מכיר אתכם. יש לך אישה טובה, אני יודע מי. אני אביא יותר טובה ממנה. אני יכול להביא מישהי שתעשה את מה שהיא לא, שהיא לא... אבל היא עושה הכל. אתה בעצמך אומר שהיא עושה הכל. היא לא עושה מספיק. יש אנשים לרוב חולצה מגועצת כבר 4 שנים. אתה כל הארון שלך חולצות מגועצות כמו חיילים. על מה אתה מדבר? התחננתי אליך. ככה זה. אנשים רק מעריכים שמאבדים. הם מעריכים רק שהם מאבדים. התחתנה. היא התחתנה. נגמר. גם אם היא חס שלום תתגרש, חס שלום, לא מגיע לה. היא אישה טובה. לא, הוא לא כהן. אבל היא התחתנה, נגמר. אישה שהתחתנה,
אסורה על בעלה, יותר זה, נגמר. היה עם החברים שלו, לא הסתדר לו. כמה, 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 כמה. איך הנביא צועק? רבנו, איך הנביא צועק? ידע השור קונו וחמור, אבוס בעליו ישראל לא ידע מי לא יתבונן. אתה לא מבין, אתה לא יודע, אתה לא מתבונן. זה יודע, אתה לא יודע. זה נבל אתה. הכרת טוב. לדבוק במידה הזאת, מעלה אדומים, אהובים שלי. לדבוק בזה. אף פעם בחיים אל תלכלך את מי שעשה לך פעם אחת טובה. אל תרמוז עליו רעה. עשה לך טובה. איטיב איתך. יש כזה בדלתות, שקט כאן גרים, משהו כזה, לא? מכירים את זה? שקט כאן גרים. רבותיי, אני יש לי מוסר מזה. מי שבשקט, כאן גרים. תהיה בשקט. תגור בכיף. לא תהיה בשקט, אף אחד לא יגור. יהיה בית, לא יגורו בו. כמה הכרת הטוב צריך? לכולם, לכל אחד. אני רואה את זה היום אצלנו בארגון. אתה הופך עולם כדי לתת למישהו תאריך כי הוא ביקש, כי זה הזכרה של אח שלו, של דוד שלו, של סבתא שלו. אתה מזיז לו דברים, אתה נוסע, אתה בא, אתה עושה, מי שמכיר אותי. המזמינה של השיעור פעם שעברה באה אליי, הוציאה לי כסף, אני לא לוקח מחגורה אחת, את קברת בת, אני אין לי... והארגון במצב כלכלי לא הכי טוב, ומתמודדים יום-יום עם, עם ההוצאות, עשרות אלפים בחודש, דלקים, רכבים, צלמים, אורחים, אנשי לייבים, גרפיקאית, מזכירה, יש לנו הוצאות, משתדלים לעזור כמה שיותר לכולם, לעשות למען כולם. לא מזמן, לפני שנה פיניתי למישהו יום, אמרתי לו, אני בא למענך, אח שלו, דוד שלו נפטר, לא זוכר. השנה הוא היה צריך אותי, ואמרתי לו, השנה אני לא יכול צדיק. השנה, ביום שאתה רוצה, יש לי הזכרה של מישהי שקברה את הילד שלה. אני לא יכול לבוא. אני יכול לבטל עם זה שיעור, אני יכול לדחות, אני יכול להגיד לו כך 500 שקל פלקטים. אני אעשה הכל למענך, חיים שלי. אני לא יכול הפעם. הבנתי, אמר לי. חזרתי אליו, אמר לי, אני מבקש לך לא להתקשר אליי. אמרתי לו, אבל אני, תראה. למה? אמר לי, צריך לדעת לכבד. אמרתי, מה אני לא יודע לכבד? אני אומר לך שיש ביומן כבר מישהו, מישהי שקברה את הבן שלה. זה, אתה גם רוצה לדרום וזה נמצא בצפון. לא עשיתי למה לך פעם, באתי מצפון לדרום. עשיתי. תאמצתי, באתי מהלב שלי. אני פעם פניתי אליך, אמרתי לך, החזבתי אותך. פעם, למה אף פעם? למה ככה? אמר לי, הכל בסדר. אתה לא היחיד, אמרתי, אתה צודק. תהיה בריא. זה כאב לי. ככה, כפיות טובה כזו. מה, לא עשיתי למענך, לא באתי, לא התאמצתי, לא נתתי את הלב את הנשמה, לא השתדלתי, לא הזזתי למענך, לא, מה? אז לא הצלחתי הפעם, הפעם לא הולך. מה, לא תבין אותי בתור בן אדם שאתה יודע שאני הייתי בסדר איתך? אם הפעם אתה לא בא, אני ואתה סיימנו. ברוך השם שסיימנו. איך אני אומר לאנשים? יש אנשים שהם כמו פרה. כל היום חולבים מהם. הוא אומר, כמה חולבים מני, כמה חולבים מני. אני אומר לו, הלוואי שם אחד הוא כזה יפגע בך, שהוא ישחט אותך. אומר לי, למה? אמרתי, כי אם אחד רק תבין שהוא ישחט אותך, כמה הוא חלב ממך. ושהוא ישחט אותך, יותר לא יהיה מה לחלוב. פעמים אתה אומר, פוגע, עדיף שישחט אותך, מאשר שכל יום לחלוב אותך. כי יש אנשים חולבים אחד את השני פה, וגם אין להם תודה. לכן, אהובים שלי מלא דומים,
שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו להיות עם המידה הזאת כל ימי חיינו. שנהיה דבוקים בה. שנהיה מכרת הטוב כל החיים. שנכיר טובה אחד לשני. שנאהב אחד את השני. שאם קיבלנו טוב ממישהו, נחזיר לו טוב בחזרה, ואם לא אפשר להחזיר טוב, לפחות נגיד לו תודה, תודה לא לכסף. יש לי בחור בראשון לציון, אני אוכל אצלו אסי. כל פעם שאני בא אליו, אני לא לוקח ממך כסף. מה אין דבר כזה, אסי כך. לא לוקח, אסי, ויכוחים רבע שעה. אסי כך. לא יודע גם מה שמתי לך, אומר. שמתי לך, אתה רוצה, אין לך עוד. רוצה הביתה, אין לך הביתה. אסי כך. לא רוצה, אבל אסי, אני מתחנן כך. טוב, כך 400-500. לא, מה פתאום? אסי, לא יצא פה ככה, זה אסור לתורה. טוב, תביא 50 לברכה. אם אחר אני אבוא אליו, והוא ייקח לי 800 שקל לשתי שיפודים, אני צריך לשק לו את הידיים. זה דין התורה. למה? קראת הטוב. אני אוכל ברחם עם שמחו ובניו. כל פעם אני בא, הרב זה שולם. למה? אני לא רוצה, רוצה שלם. מתווכח איתם, לא זה שולם. אם מחר הוא ייקח לי על 4 שיפודים, 5,000 שקל, אני צריך לשלם לו, להגיד לו תודה. למה? הכרת הטוב. זה לא אומר שמישהו מותר לו לרמות כי הוא עשה טוב. אבל אם מחר הוא יגבה ממני, והוא לא ייתן לי בחינם, צריך לתת לו עם חיוך, מגיע לו. זה פרנסה של עם ישראל. לא לקוס עליו. תחיל לקחת לי. איזה כפוי טובה אתה. איזה כפוי טובה אתה. חבר פותח מסעדה קורא לחבר שלו, בוא תאכל חינם. פעם שנייה בוא תאכל עליי. פעם שלישית עליי. תציע לו לשלם, זה מוציא כסף. עכשיו הוא לקח לי, ראית הוא לקח לי? מה אתה רוצה לא יקח לך? יותר לא בא לפה. 4 פעמים אכלת פה בחינם. פעם אחת הוא לקח לך, לא תבוא יותר. איפה, מה קרה לך? כפויי טובה. כפויי טובה רבנו. כפויי טובה חולים. ככה זה. אין להם, אין להם יהדות. יש להם אולי כיפה. גם לאפיפיור יש כיפה. אין להם יהדות, אין להם יהדות. יהדות זה הכרת הטוב. יהדות זה אני מכיר לך טובה כל החיים. יהדות זה הכרת הטוב. כמה צריך להכיר טובה. שנהיה כאלה בעזרת השם. שאחרי השיעור הזה נצא פה מקיימים את הדבר הזה החשוב. נכיר טובה. ותראו הקדוש ברוך הוא באיזה מידה נוהג איתנו. קראת טוב. על פעם אחת. על פעם אחת. זכרתי לך חסד נעורייך בלכתך אחריי במדבר. בארץ לא זרוע. אמרתי לכם בואו למדבר בואו. למדבר אין שם כלום. חול, חול, חול וחול. אתם אמרתם, אבא, איפה שאתה לוקח אותנו, הולכים איתך. אתם באים איתי לחול? אין כלום! אין כלום, באים איתך, אבא. מדבר, ארץ לא זרוע. אין ישוב, אין ארץ, אין בדרך חיטה, אין אוכל, אין כלום! ריק! אתם באים איתי? כן, אבא, באים איתך. לא אשכח לכם. תראו מה אתם עושים. איזה טעויות זה בו, איזה טעויות! אומרים רבותינו, באים השטנים לאשר, אומרים לו, בורא עולם, איפה הצדק? כפויי טובה. אומר להם, לא, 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 הם כפויי טובה, אתה צודק, אבל אני לא כפוי טובה. למה, מה הם עשו שאתה לא כפוי טובה? אומר, אני לא שוכח להם, אני זוכר להם לנצח. מה אתה זוכר להם? זכרתי לך חסד נעורייך, בלכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע, הם הלכו אחריי. באש ובמים הלכו איתי. אני לא אשכח להם. הם זה בעיה שלהם. אני לא כמוהם. אני השם. אני לא שוכח. אתם לא יכולים לבוא לקטרג. עליהם תקטרגו. עליי אי אפשר לקטרג. אני לא שוכח. ומי שלא שוכח, ממשיך לתת. שתמיד נהיה כאלה. שתמיד נהיה מכרת הטוב. שתמיד הכיר טוב אחד לשני. אני רוצה עוד להיות פה עם הכרת טוב, להגיד ללבנה, לא אתם, הצדיקה, ממני. תודה רבה שמזמינה אותנו לשיעורים תמיד. באמת תודה רבה שמשתתפת בהוצאות, בכל, תמיד דואגת לנו, עוזרת לנו, תומכת בנו. באמת רוצה להגיד לה תודה רבה ממני, באופן אישי.
באמת מהלב שלי, שיש אנשים ונשים כמוה, שיש להם הכרת הטוב, הערכה, באמת השתבח שמו לעד, שהקדוש ברוך הוא יברך אותה בכל הברכות שבתורה כולה, אמן. איך קוראים לך צדיק? אתה הבן שלה, נכון? וזה האבא. זהו, זהו. אני, היית מוכר לי, אבל אתה השתבח שמו לעד, היום אתה פי אלף מהפעם האחרונה, אני לא יודע אם פעמיים אני אראה אותך עם כנפיים, בן פורת יוסף. הרב טל ישי, השם ישמור אותך. גם אז, תמיד, גם שהייתי אצלכם בבית, גם שנפגשנו בשיעור אצלכם, וגם שבאתי במוצאי שבת לאכול את הפיצה אצלכם. באתי במיוחד, אמרתי, הבטחתי לאמא, אני בא. אני רוצה להגיד לך, הפנים שלך תמיד היו מהירות, יפות, עם ענווה, עם ירה, עם כבוד לבני אדם. שתמיד תישאר כזה. שתבח שמו לעד, האבא. השם יברך אתכם, האבא. בכל הברכות. שלא תדעו צער. שתדעו בשורות טובות. ישועות ונחמות. השם ייתן לכולנו כמו הלב שלנו. כל עצתנו ימלא אמן ואמן. שניפגש תמיד בבשורות טובות, בשמחות ובאירועים משמחים, אמן ואמן. קהל קדוש, רגע לפני שאני אצא מכאן, אתה יודע, אני רציתי כל השיעור להגיד שאתה נראה לי הבן של, של לבן, אבל אמרתי, רגע, אני לא זוכר אותו ככה, שחור לבן. השתגעת לגמרי, יאללה. הלוואי שכולם משתגעים ככה. ראיתי ש ראיתי שאבא שלך, אני לא מכיר, לא חושב שראיתי אותו, אולי פעם אחת בשיעור, נכון? בשיעור ככה אני זוכר, אבל שראיתי שהוא ככה שם לך את היד בגאווה וזה, לא קישרתי כזה, אמרתי, אבל אתה דומה מאוד לבן שלה. אמרתי, טוב, אני לא אוסף פדיחות, אני לא אצא מפגר בשיעור הזה ולא מטומטם. אמרתי, אני לא אגיד, אבל הרב שי הצדיק, השם יברך אותך, אתה באמת כשמך, אתה מתנה גדולה, אתה, השם יברך אותך, תמשיך לעשות חיל צדיק שלי. קהל קדוש, רבנו ככה, שאני רוצה להגיד לכם לכולכם, אני לא, קטונתי לברך. אני רוצה לאחל לכם, מתוך ליבי, שתמיד נתבשר בשורות טובות, שנהיה אנשים טובים אחד לשני, שנכבד אחד את השני, שנעשה כבוד אחד לשני. מה השם? רפואה למורן בציגלית, רפואה וחיים ועריכות ימים, אמן. קהל קדוש. כמה דברים לפני שאני אצא. דבר ראשון, מי שרוצה להזמין שיעור תורה למעלה אדומים, או לכל מקום שהוא צופה בבית, רוצה להזמין שיעור תורה לעילוי נשמת, לרפואת, להצלחת, לזיווג, לזרע של קיימה, לכל הקדשה והקדשה, סתם לעשות שיעור לזיכוי הרבים, או בכלל, המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. אני אחזור. המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. זה דבר ראשון. דבר שני, מי שרוצה, אני אחזור, 052 להזמנת שיעורים 052-977-1033. דבר שני, לעדכונים לדעת מתי נהיה שוב באזור שאתם גרים בו, יום לפני תקבלו הודעה, או באותו יום בבוקר כבר תקבלו עדכון. מי שרוצה להיות מעודכן, המספר לעדכונים 050-63-222-63. אני אחזור, 050-63-222-63. קהל קדוש מעלה אדומים, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. ברוכים תהיו, תודה רבה לכולכם. היה לי עונג אחד צרוף, התחזקנו קצת? התחזקנו קצת? רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא עם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.